still think you're too good for running the fucking trenches. Oh, זומבי מיוחד. אוי, לא. זה היה סתם מישהו, נכון? לא, זה בעל הבית. בעלת הבית. לא, האיש אמת. אה, כן. סקרימרית. איזה מדבר חוץ יש פה. משהו? תביאו אותה לפה, יש פה מלא מתפוצצים. אה, יופי. איפה היא? אני מרפיקה לה כרגע ו... מתה? הרבה זמן ניסיתי להגיע אליה, הייתה הזדמנות טובה. עשית לה המון נזק. וקיבלנו קלף.